העבודה שעשינו במשך השנים בעצם בא מתהליך גם אישי ולא רק מקצועי לנסות להגיע לאיזו אינטגרציה בין ההתקרבות שלי יותר ליהדות והעולם המקצועי. הייתי כבר באוניברסיטה כשהתחלתי להתקרב יותר ליהדות, וכידוע אדם במצב כזה מקבל כל מיני עצות והדרכה לצאת מהאוניברסיטה. אני הייתי עכשיו עם חבר שכבר התקבל לבית ספר רפואה, והוא החליט לא ללכת למדיקל סקול ולהישאר בישיבה. וראיתי אותו לפני כמה שנים, ואני לא בטוח שהוא כל כך היום שמח על ההחלטה הזו. אז אני ניסיתי כבר להישאר בתוך העולם המקצועי ולשלב את היהדות בתוך העבודה הזו. ויש לי מזל, ובוודאי אני אדבר בעברית בלשון הקודש, אבל בפרשתנו, בעלייה שהיום, כתוב, וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת באר היטב. וזו פעם שנייה שזה מופיע בספר דברים. ורש"י כותב על זה שמשה רבנו כתב את התורה על האבנים בשביעים לשון. ולכן יש לי איזה מקור מהתורה מדי פעם להגיד איזה ביטוי או משהו, באנגלית פסיכולוגי זה גם טוב בשבילי לדעת. אז אני רוצה לדבר בקיצור בעצם על הנושא של פסיכולוגיה ביהדות והמודל נחת רוח, שניסיתי ועכשיו אני יכול להגיד, ראיתי מזה השפעה טובה. לפני 20 שנים דיברתי עם הרב טורסקי, ואז הרעיונות היו בהתחלת הדרך, והוא אמר לי, אנשים שמכירים את דוקטור טורסקי, אמר, נפתלי, the great ideas, אבל אפשר לעבוד, אפשר לעזור אנשים עם הרעיונות האלה. וראיתי במשך השנים, בעזרת השם, שכן. אז קודם כל אני אתחיל מהחלק יותר תיאורטי. אפשר להגיד בפשטות, אבל כשהולכים עם הפשטות ומאמינים בזה ועובדים עם זה באופן עקבי ואנשים קולטים שאתה שם, זה משפיע. אז קודם כל צריך להתחיל עם ההבנה שכל תיאוריה של אישיות ופסיכולוגיה בנוי על תפיסת עולם. זה נשמע ברור, זה נשמע פשיטה, אבל כל אחד שלמד פסיכולוגיה, אני למדתי שם, גם כאן אני בטוח, פותח את ה-introduction לפסיכולוגיה, ולמד על פרויד, ולמד על ההתנהגותי והקוגניטיבי, ומה ששמענו. וכל תיאוריה מבוססת על תפיסת עולם. לומדים את זה כאילו שזה אמת, וזה אובייקטיבי, וזה בא מסיני, אפשר להגיד. ולא מופיע באף ספר שאני קראתי, ואני לא חושב שלומדים את זה באף מקום, וזה obvious, זה ברור, כל התפיסה הפסיכולוגית המודרנית מבוססת, וזה בסדר, וחייב להיות ככה. על בעיקר עדיין, אנחנו עכשיו במאה ה-21, אבל התיאוריות אולי פחות עכשיו, במיוחד דברים ששמענו מדוקטור אבולעפי עכשיו עם הדמיון, אבל בעיקר אנחנו עדיין מושפעים עדיין מה-theory of evolution ועולם בלי כוח עליון. וכשאני מנסה כמו פרויד להבין טבע האדם ולהגיע למקום הכי עמוק ולהגיד מה המוטיבציה המרכזית של האדם ומה המטרה שלו. אצל פרויד זה ליהנות, ואצל התפיסה ההומניסטית זה יותר רוחני, זה להגשים את הפוטנציאל שלך.
בסדר, אבל אם אני לא מבחין בין אדם ובהמה, בוודאי אני אגיע להבנה אחרת, מה זה ליהנות, ומה זה להגשים את הפוטנציאל שלי, וגם מה זה, מה זה העולם הפנימי שלי. הפסיכולוגיה המערבית, אפשר להגיד חילונית, בעצם מקבל מהמילה אדם את הסיפה, א', ד', מ', אדם. ידוע ברור לנו שלומדים מהתורה את המהות של המושג. אז מה זה אדם? אדם זה א', זה החלק הרוחני, זה מופיע בהרבה מקורות, וגם כשקוראים את התורה, א' זה יוד יוד וו. בגמטריה, וו מקבל גמטריות כאלה, 26. זה החלק הרוחני. אם אני רוצה להבין מה לקבל מפרויד, איפה החכמה של פרויד, ובספר אני נכנסתי לזה בעריכות, איך התורה מקבלת את המושג של תת מודע, איך התורה מקבלת את המושג של הרצון להגשים את הפוטנציאל שלי. אם אני חוזר לפרויד, פרויד הבין בדיוק את הדם. הוא הבין את החלק הפיזי. הוא הבין את היצר הרע. הוא הבין, הוא היה גאון בזה, לא סתם הבין. אנחנו לא יכולים לפתוח את העיתון או את לשמוע בטלוויזיה היום ולהבין כמה פרויד הבין את הנפש הבהמית. אבל אומרים באנגלית, he almost got it. ואם אני מתחיל, כשאני מתחיל עם התפיסת עולם של פרויד, ואני גם יהודי, והוא גם היה מושפע מהיהדות שלו, זה פרצה אחרת, אבל אני אגיע למסקנה דומה, שהוא צדק, הוא התנגד למושג הפרוטסטני, שלהנות זה עבירה במהותה. הוא הבין שצריך לשחרר את היצר להנות, את היצר המיני. הוא הבין את זה. אבל אני, כמו ששואלים לפעמים על הרב קוק, מה הרב קוק היה אומר היום, הוא היה חוזר למדינת ישראל היום, אני מאוד הייתי רוצה בעידן של האינטרנט, ועוד מעט נדבר על טיפול לאנשים שהתמכרו לאינטרנט, ואיך לצאת משם, דרך התורה ודרך האמונה, אני הייתי מאוד רוצה לשאול את פרויד, זה מה שציפית? וגם אתה הייתי אומר שעולם בלי מצפון, עולם בלי סופר איגו, מאפשר את האדם להגיע למקום הפוך. נכון, צדקת. שם, בדור שלך, בתרבות שהכרת, לא היה מספיק מקום להביע את היצר, להביע את העולם הפנימי. אבל אנחנו רואים היום עולם בלי יראת שמיים, ובלי גם הסופר איגו שפרויד ראה להיות חשוב, אבל קצת יותר מתון, מאפשר אדם להגיע לאן שאנשים מגיעים היום, באינטרנט, וזה משהו מאוד מאוד מפחיד. אז פרויד הבין דברים בעומק, אבל בגלל הוא לא ראה שני דברים בסיסיים ביותר. יש ברי עולם, בראשית, ברא אלוקים את השמיים והארץ. ומישהו שמאמין בזה אמור לראות את העולם בדרך אחרת. אמור להבין את עצמו בדרך אחרת. הוא גם לא הבין, כמו ששמענו, שאדם נברא בצלם אלוקים, ויברא את אדם בצלמו, בצלם אלוקים בראתו, זכר אלוקים וברא אותם. עכשיו מדברים על זה, וזה מחזק, וזה inspires לשמוע שיש הבדל, לפחות יש פוטנציאל שיש הבדל בין בהמה ואדם שנברא בצלם אלוקים. אבל איך אפשר באמת להיות מושפע מזה? איך אפשר להפנים את זה? הרב דיבר על מוסר. כאן נכנסתי, אחר כך אני אסביר יותר, ל-
the crucial hypnosa, mitzvah Yehudi. As Torah matchila im ha yisod yesh borei olam hu gam rofe cholei amo yisrael. V'chelek shatipu ha Yehudi. Ze bemet lahamin b'ze. להכניס את הקדוש ברוך הוא לחדר, להכניס את הקדוש ברוך הוא בתוך האינטראקציה ולהבין, אני כאן לקחת איזה תפקיד להיות שליח, אני עושה את ההשתדלות שלי עם הידע, עם הרצון, עם הזכות אבות, עם קדושת של ארץ ישראל, ואז אני מודה, על החוסרנים שלי, על ההגבלות שלי. כל פעם מישהו חדש בא, יש דוקטור אייזנברג כאן, אתה שומע את הבעיות שלו, אתה מרגיש את הכאב שלו, אתה שומע את ההיסטוריה שלו, אתה שומע, אתה מזדהה עם משהו על הקונפליקט שלו. זה בעין אחת. בעין שני יהודי על פי התורה. ואתה צריך להאמין בזה, גם עם עצמך. אתה רואה את הפוטנציאל שלו, אתה רואה את האפשרות שלו למצוא את המקום הבריא בתוך הנשמה שלו, בתוך הניצוץ האלוקי האישי. שם יש מקום בריא, שם מהות אדם. וזה משהו שמנסים לשדר גם בדיבור וגם בכל מיני טכניקות בהיפנוזה, וגם איך אתה רואה את האדם. אתה רואה אדם כיהודי או לא יהודי שנברא בצלם אלוקים. כשאומרים שאדם נברא בצלם אלוקים, זה בעצם הבסיס, זה היסוד לבנות דמוי עצמי חיובי. העולם שלנו שם יותר מדי דגש, וגם העולם התורני, ההישגים, הישגיות. כשאומרים לאדם, חביב אדם שנברא בצלם, לומדים שהקדוש ברוך הוא רוצה שנדע, חביב אדם שנברא בצלם, חביב יתרה שנודע לו שנברא בצלם, יש לנו לימוד מרבי עקיבא, להפנים שיהיה לנו את המודעות שכל אחד נברא בצלם אלוקים. וההשלכה הנפשית, בלי להתייחס למשמעות הרוחנית, זה שיש לכל אדם ערך מהותי. ערך מהותי, גם אם הוא לא הכי חכם, והכי מוצלח, והכי ביוטיפול, והכי עשיר, והכי למד כש"ס וכו'. וכשאני עובד, כידוע, בעיקר עם הציבור חרדי ודתי, כולם יודעים שאדם נברא בצלם אלוקים. כולם יודעים שיש בורא עולם שנותן לו חיים כל שנייה. אבל הפער בין הידיעה הזו והיישום שהרעיונות האלה מאוד מאוד רחוק. וחלק שהמודל כאן זה לעזור את האדם לקבל את ההשפעה החיובית מהיסוד שהוא נברא בצלם אלוקים, לבנות את הזהות שלו כבוגר משם, ואחר כך להחלים את הילד הפגוע, נדבר על זה עוד מעט. אז בסיכום, ראינו שפרויד אומסגט החשיבות שהרצון להנות, והתורה מקבלת את זה. בספר נכנסים לאריכות בכל הנושאים האלה, הרמח"ל, ספר מוסר הכי חשוב אולי בדורות. לא היינו מצפים מספר כזה להתחיל בפרק הראשון עם הפסוק, אדם לא נברא אלא לתענג בהשם. זה לא something on the side, יש שמחה במצוות וזה נחמד וזה עוזר לנו. אדם לא נברא אלא לתענג. למה זה חשוב? אחת השאלות בפוסט-World War era
וכאן העולם התורני במשבר גדול. זה איך ליהנות. בדור הזה אי אפשר להפחיק את הרצון הזה. השאלה איך ליהנות. איך ליהנות בצד הקדושה. וזה חלק אינטגרלי של התורה, שהוא אדם לא נברא אלא לדנג, ואדם נברא להגשים את הפוטנציאל שלו. אני מדגיש את המושגים האלה, the pleasure principle and the need for self-actualization. בגלל מזה זה נשמע גבוה, מזה יש בעיות עם בני נוער לשאר בתוך המסגרת. מזה יש אדם בן 40 שמתגרש מאשתו בגלל הוא לא חושב שהוא יכול להגשים את הפוטנציאל שלו איתה. מזה יש אחד שנכנס לאינטרנט וממשיך ללמוד בגלל הוא רוצה לקחת time out. הוא לא רוצה drop out, הוא רוצה time out בגלל הוא לא למד איך ליהנות בדרך נכונה. עכשיו נמשיך עם החלק יותר מעשי. עד לפני לא הרבה זמן, העולם האקדמי, social science, עדיין קיבל את המנטרה, את הדוגמה, שהמדע, הפסיכולוגיה, הפסיכותרפיה אמורה להיות value free, בלי ערכים. וזה אף פעם לא היה ככה, ולכן היה כל הזמן בעיות למישהו עם אמונה ללכת לפסיכיאטרי קלאסי פרוידיאני. בגלל, אני שמעתי מאבא שלי שהיה פסיכולוג בפילדלפיה בשנת ה-50-60, וכל הרופאים היו יהודים וכולי, זה לא כך בדיוק היום, אבל אישה in the Jewish psychiatric hospital, אם היא רצתה לאכול אוכל כשר או להדליק נרות בשבת, חשבו שזה היה קשור לפסיכוזה שלה. וזה היה אחת הבעיות של פרויד, שאם הוא היה נשאר בתוך קצת יותר צניות, יש לו הרבה לטראום, אבל כשהוא ניסה להיות בעצם תחליף ליהדות, כמו מרקס, כמו כל יהודי כזה שיוצא מהיהדות, צריך להמציא את הדת היהודי החדש. היום, וזה משהו שלא ידעתי כל כך עד שהתחלתי לכתוב את הספר לפני 5 שנים, הייתי במקום קצת דרופ-אוט. היתרון שלי היה שאני לא שייך, אני לא חייב לרצות גם העולם המקצועי. אני עובד ברוך השם כבר פרטי כמעט 10 שנים, מאז שפתחתי את המסגרת לגמילה. וגם מבחינת היהדות, אני לא צריך להיות פוליטיקלי קורקט. בחב"ד לומדים חב"ד, אבל לא לומדים את הרמח"ל. במיר לומדים את המוסר, אבל לא לומדים חסידות. כל אחד בניצ'ה שלו, זה הדבר הכי גרוע לפי דעתי, ובמיוחד מישהו שלא גדל ככה, למה צריך להכניס את עצמו לכל השטויות הזה? למה לא לקחת את היהדות וללמוד מה לקחת מכל תפיסה עם איזו אינטגרציה? אז היום ברוך השם יש היכרות ב-American Psychological Association וכו', שיש מקום לערכים בתוך פסיכותרפיה ויש מקום לרוחניות בתוך הפסיכולוגיה. להתחיל. ויש הרבה ספרים על spirituality and psychotherapy וכו' וכו', ולא ראיתי עדיין מישהו שכתב ספר ברמה מקצועית על הרוחניות בתוך היהדות כחלק אינטגרלי של טיפול עם אנשים אמיתיים, עם בעיות אמיתיות. אז כמה דוגמאות, ויש הרבה יותר מהדוגמאות האלה, איך הערכים נכנסים לתהליך
של טיפול. זה בוודאי נכון בכל טיפול קשור למשפחה או שלום בית. אז אני מביא במקרה, בספר, case study, זוג חרדי, חסידי, אמריקאי, שהיו ממש במצב בלתי אפשרי להישאר ביחד אחרי תהליך של טיפול וכו' וכו' וכו'. והחלק הערכי כאן זה מתי מתחילים לעלות איתם את האפשרות להתגרש, להבין כוח קשיים להתגרש בקהילות האלה, אבל לתת רשות, מעבר לעובדה שזה חלק שהחלק המאפשרת את זה, אבל המשמעות, מתי מדברים על זה? בגלל בצד שני, בעולם הליברלי, no fault divorce, מישהו יכול להתגרש בעצם בלי להתמודד, ואם ידעו המטפל בלי להתמודד, בלי להתפשר, בלי להבין את ההשלכות על המשפחה, על הילדים וכו'. עוד דוגמה. יוסי בן 17 מוריד את הכיפה שלו ואומר להורים שהוא לא רוצה לשמור שבת. צריך יותר קרוב הביתה? איך לעבוד עם ההורים? איך לעבוד עם יוסי? ונוסיף שיוסי התחיל עכשיו להיכנס למרוואנה. לא משהו כבד, מרוואנה. והוא אומר את זה. איך להתמודד עם המשפחה הזו? בצד אחד צריך להבין את ההורים, את הכאב, את הקונפליקט, את התחושה של כישלון. בצד שני, להסביר להם את הדילמות of the religious adolescent, שהוא תקוע, ולפעמים הציבור שלנו, גם, לא רק הציבור החרדי, בין ה-anything is possible בעולם החילוני, וההגבלות, ואולי הוא לא הרגיש מספיק עונג ביהדות, אולי הוא לא הרגיש שהוא יכול להביע את עצמו מספיק במסגרת התורה, אולי הורים לא מבינים שגיל הבגרות, יש איזה תהליך טבעי בכל תרבות קצת להיפרד מההורים. עוד דוגמה. סאם כהן נתפס בן 40, רואה חשבון, גר בלונג איילנד. Okay? נתפס מאשתו בשתיים בבוקר, מימו המחשב, מימו אתר פורנוגרפי. והאישה מתקשרת במחרת, בהיסטריה, ובבלבול, ובכי, וחוסר אני. איך לעבוד עם המשפחה הזו? אם זה בגידה. יש כאן ערך, שעכשיו אני מייצג את הערך, שזה לא מקבלים את זה, בצד אחד. תכף נכנס ממש לתהליך הטיפולי. נמשיך from bottom to the top, כל הסיפור של בלבול בזהות המיני היום. בפורום הזה אני יכול להגיד, אני לא חושב שזה כבר הסוד, יש הרבה הרבה הפניות על בנים, יש לי אישה אחת, שלפי ההתנהגות שלהם, הנטייה שלהם זה לגברים ולא לנשים. וזה תופעה די too big בישיבות. וראיתי אפשרות להיכנס למצבים כאלה שוב, לייצג value system, אבל to join the person, להצטרף, ולא להיות part, וזה להיות ככה. החלק הרוחני זה להכניס את הקדוש ברוך הוא לתהליך.
בזמן המדיטציה, מישהו עוצם את העיניים, ואתה אומר לו, תעצום את העיניים, תקשיב בקולות בחוץ, תשים לב בדופק של הלב, עם יותר מודעות שכל תפירת הלב בעצם מביע רצון השם שאתה, משה, תחיה ברגע הזה, וכל נשימה מביע אהבת השם עליך כיהודי שנברא בצלם אלוקים עם ניצוץ אלוקי אישי. ועוד 5 שניות תשב, אני אגיד משהו שמאוד מאוד ישפיע עליך. אחר כך תבין שהניצוץ אלוקי שלך בריאה, יש לך כל הכלים לתפקד מספיק טוב בעולם הזה, להתמודד עם הניסיונות באופן בריא, ולהכניס את זה יותר מוק. וכל שנייה שאתה ממשיך לעצום את העיניים, אתה יכול לפתוק את העיניים אם אתה לא מאמין במה שאני אומר, ולא רוצה ולא יכול, אבל כל שנייה שאתה מחליט לעצום את העיניים, אתה ממשיך להפנים יותר עמוק את היסוד הזה מהתורה. ותדע, התוכנית שיש לאדם במקום הכי עמוק בתת מודע מאוד משפיע איך הוא מתנהג אחר כך. יודעים את זה גם במחקר, שאדם מתנהג קונסיסטנט עם התוכנית שיש במקום הכי עמוק בתת מודע, בגלל שם השורש, שם התיקון, בעזרת השם. עכשיו תדבר עם השם מהמקום של חוסר אונים, ותבקש מהשם להיות רופא חולי עמו ישראל. Torah healing. להכניס הקדוש ברוך הוא, ואני גם עושה את ההשתדלות שלי, ואני לא חושב שאני לבד יכול לעזור אדם מכור להרואין 20 שנים, הוא הומוסקשואל 10 שנים, לצאת. וראיתי, ברוך השם, הרבה מקרים כאלה. וחבל שאנחנו צריכים ללמוד כמה דברים מדתות שהמקור שלהם זה בא מאיתנו. זה נושא אחר. אנחנו חייבים לקחת את היהדות back to היהדות, לקחת את הפסוקים מהתהילים, להאמין שהשם הוא רופא חולי ישראל. אנחנו עושים את ההשתדלות ורואים השפעה. הרבה הרבה מקרים שהיו אצל כל מיני מטפלים אחרים ולא הגיעו כל כך להתקדמות. אז עכשיו, לפני ולקראת הסיום, רציתי להביא את ה-case study של אדם שנתפס באינטרנט מאשתו. וכאן אפשר לראות את האלמנטים של המודל נחת רוח, ואיך זה הולך, איך זה זורם. זה נשמע מאוד מסובך, מאוד מופשט, ומאוד אולי יותר מדי, אבל ביחד יש איזו אינטגרציה כאן. אז השלב הראשון זה לעבוד עם הזוג ביחד. וזה חשוב בגלל אני כאן נותן בדרך כלל עידוד, רשות, תמיכה, חיזוק לאישה להביע את הכאב שלה, את השק, את הבלבור, לתת לה לחוות את התהליך בלי לסתום את הפה יותר מדי מהר, כמו שהבעל בדרך כלל היה רוצה, בדרך אלגנטית. כמו אני החלטתי אחרי זה שאני מפסיק, ואם את ממשיכה לא לישון איתי, אז זה רק משפיע עליי לחזור שם. דברים כאלה.
זה גם דרך להתחיל, לעזור את הבעל לחוות את הכאב, את התוצאה, את ההשפעה ממה שהוא עשה. בגלל הוא בדרך כלל נכנס לזה, קוראים את זה compartmentalization. זה אחד שיכול להגיד שחיי הנושאים שלו בסדר, שהוא שמח, שהוא אין לו בעיה באמונה וכו'. אבל הוא רוצה לקחת את הפסק זמן הזה, ולחשוב שאין אלוקים בעולם, ואין סופר אגו, והוא לבד, ואין השפעה. אז רוצים גם לבדוק את הנרסיסיזם שלו, עד איזה מידה הוא יכול להרגיש את הכאב. וזה מאוד חשוב. אחר כך אני עובד כמה חודשים בדרך כלל, עם הבעל בעיקר לבד, עם שיחות עם האישה, לתקן אותה, להזמין אותה, לתת לה את הזמן להמשיך להביע את הבלבול וכו'. וכאן רואים איך המודל של נחת רוח משתלב. בקיצור, בצד אחד הוא כבר ידע שאני לא מקבל את זה, זאת אומרת, המטרה שלי זה לעזור לו להפסיק. אם זה אדם דתי חרדי, יש לו קונפליקט בין האידיאל סלף, איך הוא היה בדרך כלל מעדיף לראות את עצמו, ואת המציאות. אז בועז יודע שבקונפליקט כזה, קונפליקט שגורם למה שכל הספרות שנים הגדיר cognitive dissonance, שיש אדם בין איך שאני רוצה להיות והמציאות, אני יכול או להוריד את האידיאל, או אני יכול לנסות להתמודד ולהחליט עכשיו עם מודעות מה בעצם הערכים שלי, מה אני באמת מאמין בקדושת חיי נישואים, ואני נותן לו איזה permission כזה, זה לא שהוא מפחד, אני נותן לו, זה המתנה, איך להצטרף. וגם אני מבין דברים, אני מדבר בשפה שלו, אני מבין מאין הוא בא. ואחר כך באים עם המושגים והכלים של תוכנית ה-12 צעדים. זה אומר ברגע אחד, אתה לא אחראי על המחלה, אבל אתה אחראי על ההחלמה. והצעד הראשון זה להודות שיש בעיה, אתה מכור, you're a sex addict, Dr. Friedman, you're a gambler, big businessman. כאן אתה צריך להודות לחוסר אונים, וזה השלב שמאפשר לך לקבל עזרה, גם מאדם ויותר מהשם. לב נשבר, אלוהים לא תבזה. והוא לומד שזה disease וזה chronic, והמטרה היחידה זה להפסיק לגמרי, and it seems, and it really is impossible, על פי טבע. אתה הולך לבחור בן 25 שנכנס לסמים לפני 10 שנים, ואתה אומר, from this moment to 120, you're not going to ever have, not only you're not going to smoke cocaine or take ecstasy, אתה לא תשתה יין בליל הסדר. אתה לא יכול גם בעוד 10 שנים, פעם אחת בחופש הגדול לשתות בירה. ואנשים שמגיעים לזה מבינים שאין להם בעצם ברירה. וזה גם מאפשר את האדם לקבל עקרון מאוד מאוד חשוב, ויש מקורות בתורה, אבל באמת אנחנו לא מדגישים את זה מספיק. אני שומע יותר גם מהדרשות של רב גליקסברג, שדיבר משהו על דברים כאלה הרבה פעמים בשנים האחרונות, שאנחנו עושים, המודל של 12 צעדים זה אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות, ואחר כך אנחנו מודיעים על החוסר אונים, מוסרים את החוסר אונים להשם ומבקשים עזרה.
וזה מה שמאפשר את האדם להפסיק ובהרבה פעמים לשאר נקי עם נחת רוח. אז דיברנו על 12 הצעדים, ושם שוב, משהו שכל אחד יכול לקבל מהמסגרת הזו, ובספר אני מנסה לנתח איפה זה מסתדר, איפה זה לא מסתדר עם התורה, להוסיף עוד 6 מושגים, אדם עבר בצלם, תאמו, רכיתוך השם וכו'. אבל הדבר המרכזי זה ללמוד איך לקבל את המציאות איך שהיא, במקום לחשוב שאנחנו חייבים, יכולים, להשתלט על המציאות. If you're sad, stay home Saturday night, have a lousy time, be bored, but don't drink, don't do other shtiyot. הממד האחרון שהוספתי בסוף שנת ה-90 היה להחלים את הילד הפגוע. ואגב, העבודה שלי זה היום לא רק בהתמכרויות, אני היום בהתמכרויות, אבל זה מושג רחב היום. גם OCD וסושיאל פוביאס, קיבלתי הרבה הפניות של סושיאל פוביאס, של הבית, ובעיות שאלה שחוזרים בתשובה. מה קורה לבעלי תשובה אחרי שחזר בתשובה 10 שנים, ויש לו עדיין כל מיני קונפליקטים מהילד הפגוע שלו. מה קורה עם ילד שגדל במשפחה חרדית ועבר emotional abuse? אז ראיתי את החשיבות לחזור לילד הפגוע איך דרך היפנוזה. הבנתי שלא מספיק, כמו ששמענו מדוקטור אבולעפיה, לא מספיק רק השכל, יש חשיבות, אבל בדרך כלל זה לא מספיק. התיאור של העניין להחלים את הילד הפגוע זה דווקא לאפשר לו לחוש, לחוות עוד פעם את הטראומה, את ה-father, את ה-mother, ולחוות את זה עם מטרה להשתחרר. וכאן ההיפנוזה כלי מאוד מאוד חשובה, לחוות את העבר יותר ממה שאפשר לעשות רק דרך שיחה. אם האדם מתחיל להתקדם, רואים דברים מאוד יפים. רואים מה שאני מגדיר ה-ripple effect. הוא מתחיל להישאר בבית עם אשתו, הוא מתחיל לטייל איתה, הוא מתחיל לשים לב יותר בילדים שלו, ללמוד יותר בחשק, להתפלל קצת עם איזה כוונה. וזה לא דברים שאתה אומר לו. רואים כשאדם בפנים איזו התמכרות, באמת זה דבר שמשתלט ולא מאפשר לו לגלות את הדרך הנכונה להנות בחיים ולהיות מנש. רואים בהיפנוזה את ההשפעה של דיבור, ואני עדיין מנסה להבין איך יכול להיות ש משהו שאתה אומר למישהו משפיע עליו. ואני מתחיל להבין את זה יותר ויותר, ויש לי, יש לי את הספר ידוע, אני הולך לכל מקום עם ספרים מהזיידי, סבא רבא, זה ספר הנותן עם שפר. נפתלי, איילה, שלוחה, הנותן עם שפר, מילים שמשפיעות על התת מודע, עכשיו אפילו יותר, אחר כך בלי להבין בעזרת השם. Also the liberal side of me says, this is really what's going on here? והיה ספר, permission to believe, של לורנס קלמן כתב, כן, אני ראיתי, אני רואה את זה. What is נחת רוח? נסיים עם זה. דיברנו נחת רוח, נחת רוח. וכתבתי בהתחלת הספר, for clinical purposes, the state of nachas ruach is related to being calm and relaxed.
But it's different from being mellow, which chilled out. It's somewhat like serenity and tranquility, or being fulfilled and happy, but the concept is deeper than that. Nachat Ruach challenges modern Western culture's frantic pursuit of happiness. Gadalnu, Amerikaim, life, liberty, and the pursuit of happiness. Dibornu Kodem, Yesh Tzorch Litaneg, Ava Harbe Harbe Pamim, Hatzorch Litaneg, Mevit Adam Le, Nega, Ta'otiyot, Ve Nachat Ruach Zelo Masha Shatam Nechapes. You don't go out Motzei Shabbat and look for Nachat Ruach. Nachat Ruach is a kodem kol lekabel et hamitzvot yoter echshid, la'arich yoter ma'yesh, lekabel yoter ma'ein lefi havana shecha ma'ata rotzeh v'ma shata lo rotzeh. Right, to do the right thing. Is it mashu sheroim bekilot shelanu? Anashim. Do the right thing. Ulai Zlodavachi Manyan, the televisia, the Davecha Mishu, to raise your children, to be responsible, to make a living in an honest way, to live your emunah in a way that's real and adds to your life, and your children see that. Kishe Chayim Imarachim Kela, Zed Natein Ladam. Shahanaot, worldly pleasures, lo oneg shel Shabbat, worldly pleasures, zeletet la adam meha, worldly pleasure, ulai lechad ze, going to a baseball game, the mishucher, yitayel, ze noten lo et hanachat ruach, veha yishiv dat, shemafsher lo lavod et Hashem. As nachat ruach, אפשר גם להרגיש דרך המדיטציה. יש המדיטציה ויש ההיפנוזה. המדיטציה זה שילוב של נחמן, רבי נחמן ושל חב"ד. העניין לדבר עם השם כל יום, כמה דקות, אני מאוד ממליץ. אני חושב במיוחד בדור שלנו, בזמן הזה, חייב לחזור לדברים בסיסיים ביותר, לצאת מה... פוליטיקה וכל הכל שמפריד אדם מיהודים ומהקדוש ברוך הוא, ולדבר על הכל, לדאוג, לבקש, וזה מאוד מחזק. ולהתבונן על החכמה שיותר על פי הרמב"ם, יותר אלתר רבי, להתבונן, להפעיל את החכמה בבינה ודעת, להכיר את השם. הרמב"ן מדבר על הצורך לדבר בנחת. אז כנראה יש מקום פנימי של נחת, ודרך מדיטציה לשבת בשקט, גם לשבת, רק לשבת בשקט כמה דקות, 5 דקות, לעצום את העיניים, לשים לב למה שאתה שומע, לשים לב לאופק של הלב, לקחת את נשימות העמוקות, דברים פשוטים ביותר. להכניס חיובי, להוציא שלילי, 10 פעמים, אחר כך אתה חוזר לחיי יומיום עם יותר כוח, אולי גם יותר מוח. בחודש אלול, כשחושבים על התשובה, ואני לדודי ודודי לי, שסך הכל התורה נותנת לנו אפשרות להתקשר לקדוש ברוך הוא, to enter this relationship with קדוש ברוך הוא, לטובתנו, ובני ססחור כותב, ועם זה אני מסיים, ברב אלעזר, שכידוע יש תשובה מהירה ויש תשובה מאהבה, ו...
והוא מוסיף משהו שלא לא ראיתי במקום אחר, אולי מישהו כן, הייתי רוצה לשמוע, שהוא אומר שתשובה מאהבה מאפשר יהודי אחר כך לעבוד את השם בנחת רוח. וזה מאוד מאוד מתאים, במיוחד לעבודת השם בארץ ישראל ובירושלים, במיוחד תשובה מאהבה, ואחר כך לעבוד את השם בנחת רוח. שנזכה לזה. תודה רבה שהגעתם, שנה טובה.